אני דוקטור איאן מקדונלד, ואני שמח לספק לכם את המידע הזה בשם העמותה לחקר הקורוידרימיה, ה-CRF. קורוידרימיה היא מחלת ניוון רשתית בעלת התקדמות איטית. היא נדירה, משפיעה על בערך 1 מתוך 50,000 אנשים מכלל האוכלוסייה. היא נגרמת עקב מוטציות עיבוד פונקציה בגן הקורוידרימיה, CHM. קורוידרימיה מועברת בתורשה רצסיבית של תאחיזה לכרומוזום X. כלומר, היא משפיעה ברובה על זכרים, אך לעתים תשפיע גם על נשים נשאיות. היא אחראית לכ4% מכלל מקרי העיוורון. ניתן לראות בשקופית הזו מהלך קלאסי של קורוידרימיה אצל זכר. מצד שמאל ניתן לראות נער הסובל מקורוידרימיה. ייתכן כי הוא כבר פיתח עיוורון לילה בילדותו המוקדמת, וניתן לראות כתמים כהים בצילום קרקעית העין. בחלוף הזמן אל תוך שנות ה-20, תיתכן היצרות של שדה הראייה, וייתכן כי בחלק האחורי של העין נראה אזורים בהם שכבת הפיגמנט תהיה חסרה, כמו האזור עליו מצביע החץ השחור בשקופית. בתמונה הבאה ישנו צילום של גבר בשנות ה-40 לחייו. תוכלו לראות כי הניוון מתקדם עם הגיל, וכי כבר ניתן לראות בבירור את כלי הדם העמוקים של שכבת כלי הדם הקורויד. אלו נמצאים סביב אזור קטן של רשתית שמורה ושל המקולה. העצב האופטי כאן נראה די בריא. בקצה הימני של השקופית ניתן לראות תמונה של גבר בשנות ה-60 או ה-70 לחייו. ייתכן שעם טלאי קטן של רשתית תפקודית בחלק המרכזי של המקולה. בשקופית הזאת תוכלו לראות את השינויים הצפויים בשכבת אפיטל פיגמנט הרשתית, ה-RPE, כבר בשלב הראשוני של המחלה לעומת קרקעית עין בריאה. החיצים השחורים בתמונה הימנית מצביעים על מראה אופייני פיגמנטרי בצורת מלח פלפל, כאשר יש אזורים בהם שכבת הפיגמנט היא יותר שקופה, וניתן לראות דרכה את כלי הדם העמוקים של הקורויד, עליהם מצביעים החיצים הלבנים בתמונה מימין. מהשלב המוקדם של קורוידרימיה עד שלב הביניים יש שינוי בשכבת הפיגמנט, וייתכן כי יהיו בחוסרים באזורי הפריפריה של הרשתית. החיצים השחורים מצביעים על מקומות כאלו כאן. שכבת הפיגמנט נותרת שמורה רק באזור המרכזי. בתמונה הימנית, אזור זה, המקולה, מודגש בעיגול לבן. יש כאן חשיפה של הסקלרה, לובן העין, וניוון נרחב של השכבה הדמית הקוריו-קפילרית. תיתכן ירידה בתפקוד הראייתי המלווה בקושי לראות בלילה, בדרך כלל לאחר גיל 50. במקרים נדירים נראה אצל נשים נשאיות סימפטומים דומים לאלו של הגברים. מצד ימין, צילום קרקעית עין של אישה נשאית לעומת צילום של קרקעית עין תקינה. ניתן לראות את צילום הרשתית התקינה בצד התחתון השמאלי, אשר צולם באמצעות מכשיר OCT. זאת בהשוואה לנשאית קורוידרימיה מימין. כאן ניתן לצפות בהידקקות משמעותית של מרכז הרשתית. אלו האזורים המסומנים בחיצים הלבנים. מצד שמאל, צילום קרקעית העין של נשאית. מצד ימין, צילום OCT של אותה העין. ניתן לראות כתמים קטנים על גבי שכבת הפיגמנט, המייצגים את הניוון של שכבת אפיטל פיגמנט הרשתית, ה-RPE. אלו האזורים עליהם מצביע החץ הלבן. קורוידרימיה מול רטיניטיס פיגמנטוזה. בואו נדבר על שתי מחלות הרשתית הללו. קורוידרימיה מורשת רצסיבית בתאחיזה ל-X. רטיניטיס פיגמנטוזה יכולה לעבור בתורשה דומיננטית, או בתורשה רצסיבית שאינה נמצאת בתאחיזה למין, אך גם בתורשה רצסיבית הנמצאת בתאחיזה לכרומוזום X. קורוידרימיה נגרמת כתוצאה ממוטציות ושינויים בגן הקורוידרימיה, ה-CHM, בעוד רטיניטיס פיגמנטוזה נגרמת כתוצאה ממוטציות ביותר מ-60 גנים שונים, שאינם כוללים את גן הקורוידרימיה. קורוידרימיה משפיעה בעיקר על זכרים, ואילו רטיניטיס פיגמנטוזה משפיעה על זכרים ונקבות כאחד. כפי שתוכלו לראות, התסמינים של שתי המחלות דומים, והממצאים החשמליים מבדיקת האלקטרורטינוגרפיה
מראים את אותה הבעייתיות ביכולת לראות את האור בחשיכה. בשלבים מאוחרים יותר של המחלה, ייתכן כי האותות כבר לא יהיו ניתנים לקידוד כלל. ממצאי ה-OCT דומים בשתי המחלות, ומראים מדקקות של הרשתית, אובדן של אפיטל פיגמנט הרשתית, ה-RPE, אובדן הפוטורצפטורים, ושימור שכבות הרשתית הפנימיות. במקרים מסוימים נראה רשתית הנדמת כצינור. ואלו הממצאים הרשתיים ברטיניטיס פיגמנטוזה, השונים מאלו של קורוידורימיה בשלבים המתקדמים של המחלה. ניתן לראות כי העצב האופטי, עליו מצביע החץ הלבן, הוא חיוור יותר ברטיניטיס פיגמנטוזה בהשוואה לקורוידורימיה. בנוסף, כלי הדם עליהם מצביעים החיצים השחורים כאן, דקים בהרבה במקרים של רטיניטיס פיגמנטוזה, לעומת קורוידורימיה. החיצים הצהובים מצביעים על אזורי פיגמנט דמויי קוריות עצם, אשר שכיחים יותר ברטיניטיס פיגמנטוזה לעומת קורוידורימיה, ולבסוף, בצקת מקולרית שכיחה יותר ברטיניטיס פיגמנטוזה. אם אובחנת קלינית בקורוידורימיה, קיימות בדיקות גנטיות חינמיות דרך אתר העמותה לחקר הקורוידורימיה, curechm.org resources. תוכלו למצוא את האתר באינטרנט. כמו כן תוכלו לחפש דרכים להיבדק גנטית גם דרך כתובת האתר השנייה הנמצאת בשקופית זו. הנה עוד מספר משאבים מהעמותה לחקר הקורוידורימיה ומהעמותה למלחמה בעיוורון. שתיהן נמצאות בארצות הברית ובקנדה. ישנו גם סקר לחולי קורוידורימיה שייתכן ותרצו למלא, וכן ייתכן שתרצו להצטרף למאגר החולים העולמי. אם יש לכם שאלות או הערות על המצגת הזו, אתם מוזמנים ליצור קשר עם קורי מקדונלד מה-CRF, העמותה לחקר הקורוידורימיה, או איתי, דרך סטייסי סטון, בכתובת האימייל הזו. למידע בנוגע לאפשרויות מעקב ותחזוק נוספות, אנא פנו לרופא העיניים המקומי שלכם. תודה על ההאזנה. אנחנו מקווים שנהניתם מהפרזנטציה הזו.